אוקיי, מדרג חיות מוזרות, חלק 2 קחי תתחיל. בחשבון שבגלל מזג האוויר יש סיכוי שיבטלו את ההופעות. אבל זה מזג האוויר, זה דבר לא צפוי, אנחנו לא שולטים בו. טרללרו, טרללה. טרללרו. טרללרו, טרללרו. טוב. נו. טום טום טום. מצטער בלרינה קפוצ'ינה, אבל טום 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 טום. טוב, נראה לי שנסיים היום, אבל רק טום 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 סאו.